בוקר טוב, אחים ואחיות יקרים ויקרות. אין זמן לפטפוטים ודיבורי סרק, אין זמן לכל מיני הקדמות מיותרות למיניהם. עם ישראל, היום בלילה אנחנו נכנסים למהלך הרביעי בתוכנית הגדולה והעצומה של בורא העולם. לא סין, לא ספרד, לא איטליה, לא ארצות הברית, לא אף אחד אחראי על התוכניות שרצות פה בעולם הזה. רק הקדוש ברוך הוא השתבח והיפאר ותרומה מתנשא והתהדר שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. רק הוא אחראי על כל מה שקורה פה בעולם הזה, לא אף אחד אחר, שום מעצמה, שום מדינה בעולם. שמעו נא אחים ואחיות, קחו אל לבכם והחי ייתן לליבו. היום בלילה בעזרת השם, כשנעשה ביאור חמץ, כוונו לבאר את החמץ הפנימי שלנו. כן, כוונו לבאר. כי היום בלילה בעזרת השם בביאור חמץ אנחנו נכנסים למהלך הרביעי של בורא העולם, שהוא הזיכוך האחרון והעצום ביותר שהיה, עצום ביותר. קחו אל לבכם, אחים יקרים, הרב קוק, צדיק יסוד עולם, לקח על עצמו את המגפה המקוללת והארורה הזו עבור מאות ואלפי, מאות אלפים של עם ישראל. אחים ואחיות יקרים, אני מתרגש, אין מה לעשות. את לעשות להשם הפרו תורתך, אין מה לעשות. קחו בבקשה את עצמכם בידיים בביאור החמץ היום בלילה, לבאר את החמץ הפנימי הסמך מהם, את העולם המדם, את הדמיון המתומה, המשוקץ, המטומטם הזה שיש לכל אחד במוח, שהוא משליך את הכל על הקורונה וקורונה וקורונה וביבי ומה יעשה ומה יעשו, שטויות במיץ עגבניות. קדוש ברוך הוא אומר לכם, בנים אתם לשם אלוקיכם, שובו אליי ואשובה אליכם. היום בבקשה לכוון בביאור החמץ, לבאר את החמץ הפנימי של כל אחד ואחד מאיתנו, כן, לכוון על כל בני הבית. בתחילו חימו, לא לדבר בין הברכה לבדיקה, התומה של הבדיקה, עד סוף הבדיקה, לא לדבר שום דבר, לא בקודש ולא בחול, שום דבר, שום דבר. בעזרת השם, נעשה ונצליח.